פוגרום. אוטו, בית. היהודים מפחדים לצאת מהבתים. מה אנחנו בזה? יש עוד משהו חשוב שאתה צריך להגיד. איזה שעות על גבי שעות? ואיפה הייתה המשטרה? עכשיו על מי הם אומרים? רגע, שנייה. איפה הייתה המשטרה? עוד דבר, עוד תמונה אחת. אנחנו בארץ ישראל, במדינת ישראל. יש פה שכן, קוראים לו בוזנח, הוא יצא מהחלון, הוא ראה ניידת, עוברת, רואה את הפוגרום ונוסעת בחזרה. איפה אנחנו נמצאים? נסו אחריהם. מה העניינים? קודם כל זה לא החבר'ה האלה, עזוב אותם. אנחנו מדינה ריבונית עם משטרה משלנו ועושים בתחתונים. תקשיב רגע, קודם כל זה לא לחבר'ה האלה, יש לך טענה. יש לך טענה למי שקבל למשטרה את הידיים. אתה צריך שמישהו יפתח למשטרה את הידיים. נקודה סוף. אני אומר לך, כשהוא יודע, או מחר הוא יכול להיות יפתח או במח"ש או בחקירה או יעוף או בוועדה. בבקשה. זה התוצאות של אירועי 2000.